וליבי מבקש תהיה נשמע תהיה אהוב וקרוב ותמיד תלך בשדות של אמת בשדות של שמחה ויופי. הדבר היחיד שאני ודאי כלפיו ומוביל אותי לדברים טובים זאת הנקודה שבלב, הגרעין של הכל. ממנה אני הולך ואליה אני חוזר. הבחירות שלי תמיד התקשרו אליה, ולפעמים לא אחליט עד שישמע אותה מדברת. כי היא הכל, נקודה קטנה רלוונטית, מוקפת במסיכי דעת. יונתן הוא הבן השלישי שלי. הוא נולד לפני 28 שנה, ביום העצמאות. בשם שלו יש גם את השורש נתן. כנראה שזה מגלה את השורש הנשמתי שלו, שמגיל צעיר הוא נתן. השם נתן מדינה ביום הזה, ונתן לנו בן, ולצערנו הוא גם נתן את החיים שלו למדינה. הרוח פורצת פנימה, דרך עיניך הגדולות. חבר'ה ממחורה, מאיפה שהוא היה גר, בקרוון שלו מצאו מחברות והביאו לנו. מחברות מלאות בדברים שהוא כתב. בכלל עדיף שאף אחד לא יקרא את זה. כי אם יקרא זה סימן שאו שאני חי והוא סתם חטטן, או שאני מת ואז שיקראו בשמחה, אך ישקלו טוב למי מראים מה ומה מפרסמים שלא יפגע. ולא יודע אם יחשבו כך, אך אם יחשבו שידעו שהייתי אדם רגיל ולא כלום מיוחד, לא כמו שכולם מעלילים כל אחד שמת. נכון, זה טוב להדגיש את הנקודות הטובות, אך לא להגזים. בשדות של שמחה ויופי אמא, אז כבר הרבה זמן רציתי לכתוב לך מכתב, וזה ממש הצטרף ליום ההולדת שלך, וזה קצת התעכב. כולם עושים חישובים של מה יחשבו אם אגיד ככה, וכמה זה יגדיר את המהות שלי, אם יום אחד אני חושב ככה, ואז אנחנו משתבללים בתוך עצמנו. אז אני, ואני מאמין ששמת לב, נמצא לאט לאט בתוך תהליך שבו אני מדבר, וגם מנסה להקשיב לדברים המעניינים. הוא היה ממש חבר שלי ביום יום. כאילו, ממש כמו שמדברים חברה, כאילו. גם אם לפעמים אני הייתי זורקת לו משהו שאני רוצה לשתף אותו כזה, אבל אין לי כוח עכשיו לחפור בזה. סתם, שתדע כזה, אז הוא כזה, לא, אנחנו נדבר על זה נורמלי. אנחנו נפתח את זה, כאילו, זה לא יעבור ככה. הוא הכיר כל חלק בחיים שלי. בעבודה, בחברות, בדייטים, וכל דבר של החיים שלי הוא היה מעורב. הוא תמיד רצה שאני אגיע לזה, אבל באמת מתוך בחירה שלי ומהלב שלי וממה שנכון לי, ולא כי אלף ואחת סיבות אחרות שיכולות לגרום לנו לעשות דברים אחרים. אני בן 14, הוא בן 26. מדברים על אמונה, כאילו ביחד, כמו שתי אנשים גדולים. הוא היה כאילו נותן לי את המקום, הוא לא היה... אני מעליך, אז אני יותר יודע. היינו ממש מדברים, והוא ממש תמיד היה מתלהב עליי כמה אני גבר וכמה אני זה. תמיד. לפעמים כשאתה מדבר עם אנשים, אז כל מיני קשיים, אתה מרגיש קצת כאילו קטן לאדם. הגיע כזה חלש, ואיתו אף פעם לא הרגשתי את זה, כאילו תמיד נתן לזה מקום, והוא כאילו הכיל והרגיע כזה, וכאילו הכל טוב, בסדר, כולם יש להם בעיות, מתמודדים. הכיר לי הרבה עולמות, ושירים, ומוזיקות, ואנשים שהוא מתחבר לדיבור שלהם, מקומות ללכת אליהם, איזו הופעה מגניבה. להרגיש את החיים במלוא העוצמה שבהם, במלוא היופי שבהם, לחיות בכל הרבדים האנושיים. יוני לקח את התפקיד שלו גם צעד קדימה, הוא לא רק היה כאילו בזמן הלחימה, אז הוא טען והתעסק בקשר, אבל בזמן שלא היה בלחימה הוא היה דואג לסדר את כולם. זה היכולת של יוני לאפשר לכל אחד לדבר איתו בצורה מאוד מאוד חופשית. מאוד הופתעתי מזה שהתחברנו מאוד מהר וניהלנו שיחות ארוכות ועמוקות. הבנתי שאחרי שהוא נפל גם הבנתי שזה היה נכון לכולם. היה לנו הרבה רגעים שהיינו יושבים כזה, לפעמים היה שקט, וזה שקט שבדרך כלל אולי עם עוד מישהו אחר היה לך מביך, אבל עם יוני באיזשהו מקום לא הרגשת מובחות, כאילו הרגשת שיש שקט מעביר שאתה יכול לשבת ליד בן אדם וזה לא יהיה מביך כאילו. יש איזה טייפ כזה של
אוהב ללמוד, וכאילו כל היום חורשים ורוצים להצליח, וכזה תחרותיות, ורוצים ציונים, ואיך אנחנו לא יודעים הכי טוב את זה, ויוני היה קונטרה הפוכה לנו, הוא מרגיע אותנו, אומר, כאילו, סבבה, אני מאוד אוהב את הלימודים, אבל יש לי עוד דברים בחיים. מי שבקדחת מבחנים, שיגיד לך, בוא שנייה חצי שעה, בוא נשב בדשא רגע, נרגע. היינו מדברים לפעמים שעות, שיחות עמוקות. הוא היה החבר הזה שאנחנו פותחים הכל אחד עם השני, מדברים שיחות ארוכות. אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות. יוני ברם עשה איתי קפה. ועל מה הייתם מדברים? היה משהו שמאוד מאוד אהבת לדבר עליו, ויוני מאוד אהב לדבר איתך על זה. על הודו. נכון. אני הייתי חבר שלו. אז יוני ממש אוהב אותי. הוא היה מאוד מאוד משמעותי לדיירים. הוא לא היה כזה עוד מדריך שכזה מגיע כזה פעם, פעמיים בשבוע. הוא היה באמת בשביל הדיירים פה, הוא היה חבר. באמת הוא מאוד חלם בשבילם. ואיתם. ירון דיין, אהוב ליבי היקר. רציתי להגיד לך, מזל טוב, ענק, ענק, ענק. שיהיה לך הכי כיף בעולם ביום הולדת. שתתחן מלא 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 שטוחים. ושיהיה לך שנה שלמה של כיף חיים באבוקה ובדירה עם כל החבר'ה. השמיים נופלים, מרוב שאני חולה עליך. יאללה, מתגעגע. והם יהיו לי כנפיים בתוך המסע, פנס להעיר כשהשמש תשקע, כי חברים זה הבית לשוב חזרה, גם היא דרך רחוקה. בסוף, בגלל שאנחנו חברי ילדות, אז כל אחד בווייב אחר, בסגנון אחר, וכאילו, וכל אחד מצא את, את החיבור המיוחד שלו עם יוני, אם זה דרך, לא יודע, טיפוס, אם זה אחד שיותר בצד הרוחני איתו. ממש כל אחד יכול להגיד שהוא מרגיש החבר הכי טוב של יוני, וזה גם לא יהיה רחוק מהאמת. כאילו, היה לנו מלא שיחות בחולות של שיזפון, שאפילו היינו בוכים אחד לשני, כאילו, ברמה הזאת. ידע להוביל את השיח להיות עמוק, כאילו, לא היה צריך להסתובב יותר מדי. הוא היה שם פשוט. הקשר עם יוני זה לדבר איתו בכל שעה, בכל זמן, בכל מקום, על הכל. לגעת לבן אדם בנקודה שלו. וזה באמת יכולת בין אישית מאוד מאוד גדולה. אין אותה להרבה אנשים, הוא היה אדם של אנשים. כל פעם אני בא לדבר עם יוני על איזה משהו, על לפתוח איתו את הלב, הוא כזה עם חצי חיוך ועיניים טובות כאלה, ואתה רק מגיע, אתה נמצא לידו, כבר כאילו אתה ממש ממש בנחת. אינטראקציה ממש זוגית, כאילו היה לו יכולת לאינטימיות ברמה שלא קיימת נראה לי כמעט בעולם. היה בו צד גם מאוד פרקטי שהוא ידע לעשות פעולות כדי, כאילו, שהלוואי עליי, שהוא ידע, כאילו, היינו מתיישבים ביער, כאילו, אחת ל, כאילו, בישיבה שלנו הקבועה עם דורה וזה, את הפלאפון היה משאיר ברכב. כאילו, היה לו מין אומנות כזאת להיכנס עם מישהו כמו לאיזה תא דמיוני כזה של וקום של זמן ומרחב, וכאילו הוא רק איתך ורואה רק אותך כרגע. אתה מסיים דייט, אתה מרים אליו טלפון, וכאילו, תוך שנייה הוא מבין אותך בדיוק את הנקודה הספציפית של מה שחסר, מה שאתה מדבר. היינו ביחד בהודו, בסיור השני שלו בהודו, איזה ליל שבת, שהיינו אני, הוא ועוד איזה חבר, בחדר כזה שאני ישנתי בו, בגסט-האוס, ואז היה לנו שם איזו שיחה כזאת פתוחה לשלושתנו. כאילו, נראה לי שזו השיחה הכי כזה חשופה שעשיתי כל החיים שלי. אתה יכול להביא את עצמך איך שאתה, ומחפש גם כזה את העומק, מחפש את הנקודה הזאת של הלב, זה כזה היה עניין אצלו. שלחתי לו כמה סרטונים כאילו שישבנו וניגענו שם, ואז הוא אמר לי כזה, הוא שלח לי כזה, חיזקתני בשעה חשובה, אנחנו הולכים להיכנס הלילה לעזה, וזהו, ובעצם זה היה בעצם ההתכתבות האחרונה. וליבי מבקש, תהיה נשמע, תהיה היה לי דקה כזה שאמרתי, טוב, מה אני שולח לו? עוד שנייה הוא לא זמן, הוא נכנס לעזה, כאילו. אז כזה שלחתי לו כזה, צאתכם לשלום, הלכי השלום. וזה כאילו, תכל'ס זה היה ההודעה האחרונה, וכאילו... ובאמת זה נחרט לי ממש שהוא כאילו...
בסוף באמת בשבילו היה סוג של מלאך, כאילו שבאמת ליווה אותי בכל תחנה בחיים, בכל מקום, והוא היה כאילו באמת, הלוואי שהוא עוד הרבה אנשים כמו ושהאור שלו ילווה אותנו תמיד. ותמיד תלך בשדות של אמת, בשדות של שמחה.